אתה מצלם? אתה רולינג כבר? מזל טוב. אני ממש מאחל לך מלא מזל טוב. אני זוכרת את היום שפגשתיו. תשמע מה אני אגיד לך, הוא היה כזה קטן. עם הטלטלים והבנג'ו והסקטבורד. נסע. אתה בן 30, פחות 5, פחות 1 ועוד 1, כפול 0 ועוד 25. לא, היה בי"א. הוא רק היה קטן. לא, כך נראה לי כזה. הוא בחור משכמו ומעלה, הוא טוב עם הבנות, הוא קולע לסל. I wish you to have a wonderful day and I just want to say that you're a wonderful person and it was very lovely to meet you and work with you. ואתה מדהים בעיניי, אני אומר את זה באמת. לידי, אני מבקש לברך אותך, יחד עם בני משפחתך וחבריך, לרגל יום הולדתך. ניתן להם נשמה טובה לאדם טוב, עם אח קצת יותר מוכשר. מזל טוב! שמעתי שנולד בן בשעה טובה, אני יודעת שאתה הולך לחנך אותו בערכי המחנות העולים. אהבת הארץ, שוויון. אני חייב להגיד לך שאני באמת הכרתי אותך. אני לא זוכרת את שאר הערכים. ושם למדתי לעומק את קורות חייך, את הילד היהודי שהוחבא ולא ידע אפילו שהוא יהודי. קודם כל מזל טוב, ולהזכיר לך שאני הייתי מורתך, שהיית בכיתה ב' 2. היית תמיד ככה, בוא נגיד, לא משהו, אבל זה לא אומר כלום. בטח התפתחת עם הזמן, אז אני מאחלת לך הרבה בריאות וכל טוב, ותחפש אותי בפייסבוק, ביי! אז מה אפשר לאחל לאדם שראה הכל? שתמשיך ותגדול. תלמד עברית, אז מלא מזל טוב. עוד מזל טוב, אני מכיר אותך הרבה זמן, מכיר אותך כבר ממד"א, ועד 120, ותודה במתנות שבוע. רציתי להיזכר מאיפה אנחנו מכירים, אבל אז אמרו לי שעשית את הקייטרינג בחתונה שלי, שנשמע נורא מוזר, כי חתנתי מזמן, אבל בכל זאת כנראה שזה נכון. אז שמע, השירות היה על הפנים, אבל זה לא אומר שלא צריך להגיד יום הולדת שמח. אז בהצלחה, ושיהיה בכיף. איזה דוד לוקח את האחיינית שלו למשחק של הפועל קטמון. הרבה מזל טוב, מקווה שלא השתנית מאז ימיך בצבא. ולכן אני מבקש לאחל לך ולבני משפחתך הקרובים, למכריך ובעצם לעם ישראל כולו, שתמשיך בפעילותך הציבורית עוד שנים רבות. מזל טוב, יוסי.